לי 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 ליקוטי אמרים ספר התניא ליקוטי אמרים ספרם של בינונים ליקוטי אמרים ספרם של בינונים. שלום וברכה, אנחנו לומדים היום את הקטע של התניא של חף אב מנחם אב, בגרות הקודש, איגרת זין, מעמוד קי"ד. היום מתחילים את האיגרת הזאת. בתפילה שלפני הודו אנחנו אומרים אשרינו, מתוך חלקנו ומנועים גורלנו. ומה יופו, ומה יופו, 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 ירושו שלנו. אחר כך אומרים, השם מנת חלקי וחוסי, אתה תומך גורלי, חבלים נפלו לי בנעימים. אז יש פה שאנחנו, יש לנו את החלק שלנו, ויש לנו את הגורל שלנו. אז כאן מתחיל בלטניה להסביר באיגרת את המשמעות של המילים האלו. להבין לשון חלקנו וגורלנו, צריך לבאר היטב לשון השגור במאמרי רב ז"ל, שאין לו חלק באלוהי ישראל. יש מי שעושה כך וכך. מדוע נקראת האלוקות המהירה בנשמה של יהודי בשם חלק? וגורל, משמעותו של חלק יכולה להיות שחלק אחד שווה לשני. אז מה החלק הזה שאנחנו ירשנו? וגורלנו, משמע שחלק, גורל משמעו שיש חלק שהוא יוצא מן הכלל, ורק על פי גורל נקבע שחלק זה יהיה למי שזוכה בגורל. אז מה זה פה הגורל שאנחנו זוכים בו, ומה זה החלק, איך יכול להיות חלק של אלוקות, הלא אלוקות זה הכל אחד. כי הגם דלכאורה לא שייך לשון חלק כלל באלוקות יתברך, שאינו מתחלק לחלקים חס וחלילה. אז הוא מתחיל להסביר, אך העניין כמו שכתוב ביעקב, ויקרא לו אל אלוהי ישראל. הוא יעקב קרא לו אלוהי ישראל, פירוש, כי הנה באמת הקדוש ברוך הוא, קדוש, מה זה קדוש? מובדל, כשמו כנו, כי אב דאי הוא ממלא כל עלמין, עליונים ותחתונים, מרום המעלות עד מתחת לארץ על הזוהר החומרי, אבל למרות שהוא ממלא את כל העולמות, והוא מחיה את כל העולמות, אפילו מקיף בתוכו את העולם החומרי הזה, כמו שכתוב, הלא את השמיים ואת הארץ אני מלא, אני מלא, מה זה אני? אני זה ממש, והיינו מהותו ועצמותו כביכול, לא כבודו לבד. עם זאת, אף על פי כן, בו בזמן הוא קדוש ומובדל מעליונים ותחתונים, ואינו נתפס כלל בתוכם חס וחלילה, כמו למשל תפיסת נשמת האדם בגופו על דרך משל, כמו שכתבתי במקום אחר בריחות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מלא את כל העולם כולו ומקיף את כל העולם כולו, וכל העולם כולו נמצא בתוכו, ובכל זאת הוא מוגדל וקדוש. השם י' כו' כן, ואלוקות והספירות העליונות, הכל מעל הספירות, הכל מובדל מאוד. ולזאת לא היו יכולים לקבל חיותם ממהותו ועצמותו, לבדו, כביכול. לא היינו יכולים לקבל את ההשפעה מעצמותו ומהותו לבד. רק מה, איך אנחנו כן יכולים לקבל אור ממנו, חיות ממנו, רק התפשטות החיות
אשר הקדוש ברוך הוא מחיה עליונים ותחתונים, הוא על דרך משל כמו הערה מהירה משמו יתברך. שהוא שמו אחד. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מופיע בפנינו בשמות, ובעצם זה אותו אלוקים, זה אותו אינסוף, אבל כל שם ושם יש לו פונקציה אחרת, משמעות אחרת של הופעתו. ומה שאנחנו מקבלים זה לא, אפילו לא רק שמו, אלא הערה של הערה של שמו. שהוא שמו, במה שכתוב, כי נשגב שמו לבדו. שמו נשגב לבדו, רק זיו והודו, זיוו והודו על ארז השמיים. ההוד והזיו, הם הערה, אור, שנובע, בוקע ממנו, זה בא לארז השמיים. אבל שמו עצמו הוא נבדל. והערה זו, הערה הזאת מתלבשת ממש בעליונים ותחתונים. להחיותם, זה כן כבר יכול להיות ממה לכל העלמין, להיות בתוכו. הערה הזאת מתלבשת ממש בעליונים התחתונים להחיותם. ואיך היא נתפסת בתוכם? נתפסת בתוכם על ידי ממוצעים רבים. כלומר, כלים שבתוך כלים שבתוך כלים וצמצומים רבים ועצומים. בהשתלשלות המדרגות דרך אילה ועלול, גורם ונגרם, גורא ונברא, משפיע ומושפע. המון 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 כאלו דרגות, עד שמגיעים לכך שההערה של שמו חודר עד לחומר ומחיה אותו. ברוך הוא, אנחנו כבר נמשיך מחר בהסבר העניין. אז מה יש לנו בינתיים? בינתיים ראינו, עוד לא הבנו בדיוק מה זה חלק ומה זה גורל, אבל אנחנו מבינים שאנחנו מקבלים את כל ההערה שלו דרך השם שלו ודרך הערה מהשם שלו, מזיו שמו, והערה הזו מתלבש, מצטמצמת ומצטמצמת ומתקבלת ומתלבשת ממש בתוך חיינו, בתוך העולם החומרי. מצד אחד כמה גדול ונשגב אלוקים, מצד שני כמה קרוב השם, קרוב אלינו, בתוכנו, בתוכנו, מסביבנו. ברוך הוא אלוקינו שבאנו לכבודו, ברוך הוא אלוקינו שבאנו לכבודו, והגדיל